אני יכול לצאת ולבלות, לצבור הפתקאות בעיר האורות. אני יכול, למרות ההליכון, הכיסא והקביים, להתחכך בבליינים ולהוציא להם עיניים. אני יכול, כי אני המיוחד, יותר מכל אחד, אפילו מהארס עם הבלונדה שם בצד. ואם בא לי קצת תרבות אז אלך לתיאטרון, כי הרי בתל אביב יש אפשרויות המון. ואם יהיה לי קצת חם אז אלך לשפת הים. ואם ארצה לקנות חולצה אל הקניון אתן קפיצה. אני אוכל, אם תהיה לשם גישה, וחברה קצת רגישה, תתחשבו בבקשה. ואם ארגיש טיפה לבד אקפוץ לחינוך המיוחד, לבית ספר און, שמקבל בו כל אחד. יש בו מאשדוד, מפתח תקווה ומטירה, ובתחילת כל יום מגיעים לכאן העירה. בתל אביב אני יכול הכל, ללמוד, לבלות ולשחק בחול. תל אביב היא עיר ללא הפסקה, נקודה גדולה במדינה קטנה.